בוקר טוב עם ישראל, יום חמישי, זין באדר, יום פטירת משה רבנו, עליו השלום. יום גדול וענק. היום שבו נפטר משה רבנו, שאת זה לא ידע המן הרשע, הוא יום לידתו. זאת אומרת, היום שהצדיק נפטר זה היום שהוא נולד. זו הטעות של הרבה אנשים שחושבים שצדיק נפטר. לא. הקדוש ברוך הוא משלים שנותיהם של צדיקים מיום ליום ומחודש לחודש. להראות מה? שכשהוא נפטר הוא למעשה רק נולד. צדיק אף פעם לא נפטר. פטירת הצדיק זו ילידת הצדיק. אחרי שהצדיק נפטר, רק אז הלידה הגדולה, אז רק אז מבינים מי היה הצדיק. רק אז מתחילים לעכל מה הפסידו, כי כשהצדיק נמצא אז לא יודעים כל כך להעריך אותו. נמצא ביניכם, נמצא בין בני האדם. נראה להם כמותם. לאחרי שהוא הולך ומרגישים את הפער. מרגישים את אותו חור שנפער, שאין מי שימלא אותו, רק אז מבינים יחסר, כמו אז בעוונות הרבים שעזב אותנו מרן מלכה הרב עובדיה, עליו השלום, זכותו יגן עלינו. מי היה מאמין שנגיע לרגעים כאלה קשים? ממש עולם חושך. איזה חושך. שהיה פה ידענו להעריך, אבל לא כמו שאחרי שהוא הלך להבין מה הפער, שאין מי שיכול למלא כזה פער גדול. וחומר בן בנו שכמוך שמודים במשה רבנו. מה היה מיוחד במשה רבנו? עבד השם. וימות שם משה עבד אדוני. אנחנו צריכים להיות עבדים נאמנים לקדוש ברוך הוא. בלי שאלות, בלי קושיות ובלי תירוצים. הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד. מה שהשם עושה, מה שהשם אומר אנחנו עושים. אנחנו לא שואלים שאלות. אנחנו עבדים נאמנים. זהו משה רבנו. זה אותו ניצוץ של משה רבנו ש... מופיע בכל דור ודור, בכל צדיק וצדיק שלומד את התורה, ניצוצות של משה רבנו מתגלים בו. זכות גדולה ועצומה לנו, ללמוד זכרו תורת משה עבדי. תורה נקראת את שמו. כל זה הוא, הכל זה משה. ממשה ועד משה. הכל זה מתחיל ממנו ונגמר ממנו. לכן, כל אחד ואחד מאיתנו ייקח לעצמו את היום הגדול הזה. ידע לעצמו שמה שהציל אותנו מאמן זה משה רבנו. מה שמציל אותנו מכל המענים בכל דור ודור זה משה רבנו, זה הצדיקים, זה התורה שמסומנת בצדיקים. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. זכותו של משה רבנו עליו שלום יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן ואמן.